אנחנו הולכים לקלפי, מצביעים, בוחרים. אבל פעם אחר פעם, אנשים שלא בחרנו, מחליטים עבורנו. מדובר במתקפה, שלוחת רסן על מערכת המשפט. טוב, מלחמה, לא מלחמה, זה לא מעניין אותם, כן, אנחנו לפני רגע הקראנו חייל שנפל בקרב, כן, זאת אומרת, זה פשוט אירוע מוטרף, החזירה אותנו לשישה באוקטובר, אני רואה את הרשתות גם של השמאל, איך הוא מתלהם, ואיזה חגיגות, וכל הדבר הזה, זה קשה, קשה לקבל את זה, אבל אפשר, אפשר, צריך אורך רוח, צריך ביטחון, שום דבר לא נגמר. יותר מאוחר יהיה פה גם חבר הכנסת שמחה רוטמן, יו"ר ועדת חוקה ומשפט, יהיה כאן בפטריוטים מארחת אחרי הפרסומות, שנוכל לשאול אותו מה התוכניות ומה המשמעות של האירוע הזה כלפי העתיד. רק לפני שאני נותן לכם לדבר, רבותיי וגבירתי, תראו את דברי הסיכום של הנשיאה החיות. כחודש לאחר שהתקיים הדיון בעתירות דנן, התרגשה עלינו מתקפת טרור אכזרית, ומאז נתונה מדינת ישראל במלחמה קשה ונחושה נגד ארגוני הטרור המבקשים לחלוטנו. אנו נושאים תפילה לשלום החיילות, החיילים ואנשי כוחות הביטחון המחרפים נפשם למען ביטחון המדינה, וכן לשובם של החטופות והחטופים לביתם במהרה. אך גם בשעה הקשה הזו, על בית המשפט למלא את תפקידו ולהכריע בסוגיות המובאות לפתחו, על אחת כמה וכמה כאשר מדובר בסוגיות הנוגעות למאפייני הזהות הגרעיניים של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. לכך מתווספת העובדה כי פרסום הכרעתנו במועד הנוכחי מתחייב על פי סעיף 15א לחוק בתי המשפט, בהינתן מועד פרישתה של השופטת ברון ומועד פרישתי שלי מכס השיפוט. רק שתבינו שאחרי שהן פורשות, אין להם את הרוב הזה. אתם מבינים את האירוע? אין להם את הרוב. כלומר, אם עכשיו הכנסת תחוקק את החוק הזה, הוא לא ייפסל. אבל היא צריכה שיתפחו לה על השכם בשכונה שלה בצהלה בתל אביב, כן? אז היא מעבירה את זה, גונבת את הגול בדקה האחרונה שהיא מכניסה את הכדור עם היד. כן, זמרי, בבקשה. באמת, חשבתי שתיתן לי להתחמם קודם מדברים אחרים. אני רק רוצה להגיד קודם כל, אם חוזרים לדיונים של השישי באוקטובר, אז התוכנית הייתה שעה, אוקיי? ברבע. אז שעה ורבע, אני מבקש לחזור לחזור לאירוע. לא הבנתי מה אתה אומר. כן. נסמרת. לא, כי נווה משגעת אותי, אז אני אמרתי, אני אגיד את זה. איך הוא ישמע? חד משמעית. אז בעצם סיימנו, התוכנית היא התשע ורבע. התוכנית נגמרה, חברים, אפשר להרוז את האירוע, תראה. יש כל כך הרבה מה להגיד, אבל יש גם את המקום שאנחנו נמצאים בו. ואנחנו נמצאים במלחמה קשה, בה חיילים מסתערים, ואין מה לעשות, לא משנה כמה ננסה, העוצמה של מה שהיה קורה פה בפאנל, באירוע כזה, לפני שלושה חודשים, אם היה יוצא פסק הדין, היא אחרת ממה שהאירוע הזה. אבל זה לא שלא קיבלנו חתיכת סתירה עם הצד המעליב של בגץ, אוקיי? ממש, ממש. אני רואה פה, באמת, אני לא רואה פה, אגב, אני חושב שיש פה יותר הפיכה משטרית מברפורמה. ואני רוצה להגיד משהו, אנחנו יושבים פה באולפן מברברים וזה. אני רק חושב על חיילים תומכי רפורמה, שיושבים עכשיו בכל מיני נקודות ב... יש לא מעט כאלה. ואז, ויש לא מעט כאלה... בואו נדגיש גם יותר על הקרקע. נגיד את זה בעדינות. עכשיו, מה למה שאני מרגיש באולפן? אני, התפקיד שלי זה להתעצבן ולהביע דעה. הם יושבים שם, וקודם כל, מה אמרו להם עכשיו? אמרו להם, עם כל הכבוד למלחמה הקטנה הזאת שלכם, יש פה מלחמה חשובה יותר, ואנחנו נוציא את הפסק דין, אתם פחות חשובים. עכשיו, אתמול ישב פה, אני אחדד את זה דווקא ובעדינות גמורה, כי ביקשו ממני גם. מישהו ביקש ממני את זה. אתמול ישב פה פולקמן שאל, למה אנחנו סופרים את הנופלים של הציונות הדתית, נכון? הוא אמר את זה. בסטטיסטיקה. בסטטיסטיקה. אני אגיד לך למה, כן, ובאמת אני אומר את זה בעדינות, ההקרבה של רובם עוד יותר גדולה בעיניי עכשיו. כי הם נלחמים ומחרפים נפשם ומקריבים על חברה שהם חוזרים אליה אחרי זה, ואמרו להם חד משמעית, הקול שלכם שווה פחות. אתם תילחמו על הבית, כמו כולם, תקריבו סטטיסטית יותר מכולם, אבל כשאתם חוזרים הביתה, בעוד חודש, בעוד חודשיים, תנצחו, אנחנו רוצים שתנצחו, הכל בסדר, הקול שלכם שווה, ת,
פחות. בגלל זה הקרבה שלהם עוד יותר גדולה בעיניי. כי בניגוד לאנשים אחרים... לא, זה לא רק ציונות דתית, זה בכלל. לא, הרבה, לא, הרבה, לא, מחנה הימין. אנחנו רואים מזה חיילי צבא היבשה. אני אומר, הרבה אנשים מהמחנה הלאומי אומרים להם, הכל שלהם שווה פחות. ולמה זה עוד יותר מוערך בעיניי? כי אנשים, לפני השביעי באוקטובר, על הסיכוי שיעבירו איזה חוק שהם לא... איזה, איימו להפסיק את ההקרבה שלהם. והאנשים האלה ממשיכים, למרות הכל, כואב מאוד, מתסכל מאוד, יש לנו הרבה מה ללמוד, אבל אני לא מתייאש. אני בא לפה ממש, משני אוהלים סמוכים, במרחק של 3 דקות נסיעה, מאוהל האבלים של משפחת זיסק, על נריה זיסק, שהיה קצין שריון שנפל ממשואות יצחק, וביישוב הסמוך, מרכז שפירה, משפחת שמריז, גם קצין של שי שמריז, קצין נחל שנפל. עכשיו, אתה יודע, לצאת מהאוהלי האבלים האלה, ויש בכל הארץ, לצערנו, היו בתקופה הזאת, אתה נכנס פנימה ומרגיש גדלות. זאת אומרת, את הדיבורים אצל משפחת זיסק, אז הגיעו החברים בדיוק מהשריון. דתיים וחילוניים ומדברים, והאימא אומרת, רק אחדות, רק אחדות. זה המסר, לחייך ואחדות. אתה נכנס לשמריז, אבא אומר, רק גדלות, גדלות רוח. תנו, זה מה שהוא אמר לפני הלוויה, זה מה שהוא אמר בלוויה, זה מה שהוא אומר בשבעה. יוצאים מאוהל האבלים עם כל האווירה הזאת, נכנסים לאוטו ושומעים את ה... בעיניי זה היה חילול של הרגע הזה, אבל... שוב, זה שני אוהלים שהם כמשל, כל הארץ הרי הייתה זרועה באוהלים כאלה של אבלים, ואני לא יכול לדמיין, חוץ משופטי בגץ, עוד אנשים שכל כך מנותקים, אתה מבין? זה כאילו ניתוק רגשי. אני לא מדבר עכשיו פוליטיקה, פשוט ניתוק רגשי. אתה יודע, טוב לכת לבית האבל מלכת לבית המשפט. כאילו, אתם לא מרגישים לא בגרוב? כולם אומרים שאחרי הפסיקה הזאת בעצם אין משמעות לכנסת, כי השופטים לקחו את התפקיד של המחוקקים. אני חושבת שרבן לנו בית משפט. איך היום אזרח ישראלי, כשהוא בסוף מגיע לבית המשפט העליון, יכול לדעת שיש לו אנשים שמקשיבים לו, שבוחנים אותו ללא משוא פנים, שרואים בו אדם מן השורה, לא בודקים מה יש לו על הראש, אם הוא עם ציציות, בלי ציציות, מה דעתו הפוליטית? יש לנו בית משפט אחרי הפסיקה הזאת? אני לא יודעת. ודבר נוסף, היה שם כתוב בפסקה האחרונה, על זה שהם... הם דואגים למאפייני הזהות הגרעינית היהודית והדמוקרטית של ישראל. יש פה חוסר הבנה שעל המלחמה, את המלחמה על המדינה היהודית נלחמים עכשיו בעזה. הם חושבים שאת המלחמה על המדינה הדמוקרטית הם מנהלים בתוך כותלי בית המשפט העליון. וזה חוסר הבנה מוחלט של איך דמוקרטיה עובדת. אחד הדברים המדהימים שמתוך 15 שופטים, 7 שופטים, שזה 1 פחות מהרוב, לא חושבים שזה קץ הדמוקרטיה, לא חושבים שזה חורבן מדינת ישראל, לא חושבים שזה הונגריה, לא חושבים שזה פולניה, לא חושבים שהלכה המדינה, שנפלנו לתהום, שישראל לא תשתקם לעולם, והם אומרים, אנחנו במקרה הזה לא מתערבים, הוא לא מגיע לדרגה העליונה והקיצונית של חורבן המדינה. אלפי שעות באולפנים, את מי לא גייסו, איזה חתני פרס נובל, איזה משפטנים, אלפי מודעות, כמעט פה רק הצבא, על בסיס הטענה שההחלטה הזאת גומרת סופית את המדינה, לא תהיה יותר ישראל שהכרנו. ושבעה שופטים, לעומת 8, נכון? זה לא הרוב, אבל זה 7 לעומת 8. ביניהם סולברג, שהולך להיות נשיא בית המשפט העליון. 7 שופטים אומרים, זה לא חורבן המדינה, זה לא קץ המדינה. אבל כן, 12 חושבים שאפשר להתערב בחוקי יסוד. גם אתה חושב, אם יהיה חוק על ג'ינג'ים, גם אתה חושב שאפשר להתערב בחוקי יסוד. אבל שנייה רגע, אלה מדברים. אלדד הזכיר את פולין. אנחנו אמרנו במשך כל השנה האחרונה, אתם רוצים לשנות? חכו לבחירות. חכו לבחירות, תשנו. בפולין היו בחירות, עלתה ממשלת שמאל, הם שינו את הכל. האם אני בעד מה שהיה שם? לא. אבל פה הם לא חיכו לבחירות. פה הדבר הכי בסיסי של היכולת של אדם ללכת לקלפי ולבחור לא בא לידי ביטוי. בחירות יש אי ודאות, זה בעיה. הארגונים האלה, הוא בגץ. אפשר לסמוך על העם. העם הוא כזה, העם הוא מתפרפר, העם יכול... אנחנו כל כך נכונה, כמו פליישמן בצפון. אני רק אגיד, אלדד, אני לא רוצה לפתוח ויכוח שהיה לנו בחדר איפור, והיה ויכוח רציני. יכול לפתוח. אני לא אוהב את ההרדמה הזאת שאתה עושה. אני לא מתנחם ב... זאת אומרת, ששופכים עליי ערימה של זבל, אני לא מתנחם בזה שחלק לא רצו לשפוך עליי את הזה. לא חלק, זה 7 על 8. לא משנה, זה עדיין מיעוט. אגב, אני לא סומך על בגץ.
אני אומר לך דוגמה, אני לא סומך על בג"ץ, שגם המיעוט הזה הוא לא איזושהי קומבינה של הנה תראו, אנחנו לא כאלה מוטים וחד צדדיים, כמו שחשבתם, אנחנו נסדר את הקוביות ככה, שתרגישו שגם אתם יש לכם איזה טיפה ייצוג. לא, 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 האינטרס שלהם היה להראות שיש להם רוב יותר גדול. לא, לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון, ממש לא נכון. האינטרס של בג"ץ להראות שהמערכת הוגנת ועובדת, ובשביל זה היא תיישר, ואגב, בוא אני אגיד לך משהו, היא תראה לך גם את זה בבג"ץ הנבצרות. רוצה להתערב, יתראה לך את זה בבג"ץ הנבצרות. איתמר. כן, בהקשר למה ששניכם אמרתם, שיש 7 שופטים שלא חושבים שזה דיקטטורה, יש 15 שופטים שלא חושבים את זה. אין פה עניין משפטי, זה מעולם לא היה עניין משפטי, כל הפרשנות מקיימת ותעודה אקטיבית וזה, לא קונים את הבולשיט הזה, בסדר? יש פה מאבק על כוח ועל טריטוריה, ובית המשפט רצה לסמן את הטריטוריה שלו בממשלת מעבר, ששני שופטות פרשו. זה בדיוק כמו החלטה בממשלת מעבר. לי זה הזוי, לדוגמה, שאסור לפטר נציבת שב"ס כושלת ביותר, אבל מותר לשנות את פני הדמוקרטיה הישראלית בזה. אז מי שחושב אחרת, שבאמת 8 שופטים חושבים אחרת, יש לי נכס טוב טוב בבית חנון למכור לו. עכשיו בנוגע... אולי צריך לעשות סלוגן. מהצד של חנון או מהצד? צריך לעשות סלוגן, יש 7 שופטים בירושלים. בדיוק, לא, אז זהו, שאין. אבל תראה, איך אני יודע שזה לא ככה, ושאין קשר לסבירות? כי אין אף אדם שהוא ישר עם עצמו, והוא הגון, ויש לו אינטגריטי שחושב שלפרסם בתזמון הזה, את פסק הדין הזה, בלי קשר למהות שלו, יש בו איזשהו קשר למשהו סביר בעולם. בזמן שהלוחמים שלנו נלחמים, מקריבים את חייהם, לזרוק בקבוק תברה לתוך החברה הישראלית, זה לא סביר בשום עולם חוץ מהעולם של שופטי בג"ץ, ולכן אני מבין שבעולם שלהם מה שסביר הוא לא סביר, ומה שלא סביר הוא כן סביר. ולגבי מה שאתה אמרת על 7 שופטים, אני כועס הרבה יותר עליהם. למה? כי לא קם מתוך 15 שופטים האלה, אדם אחד שיבוא לנשיאה חיות ויגיד לה, גבירתי, עזבי שנייה את כל היתר, זה לא הזמן. גבירתי, אני מבין שאת הולכת... לא, אני הבנתי שסולברג ניסה... סולברג שמולברג, הוא לא עשה כלום. שהעוזרים שלו נמצאים בעזה. כל הכבוד, אתה צריך לעשות מעשים, לא לדבר דיבורים. סולברג היה צריך לבוא. איתמר, איתמר, גם יש, גם בסוף, זה לא סוף העולם. אני לא אמרתי... אנחנו לא בסוף העולם. אבל לא אמרתי סוף העולם. אבל שנייה, שנייה. אבל לשבור את הכלים של בית המשפט... זה לשבור את הכלים. לא, מה אתה מצפה שיעשה? אל תגיש את חוות דעתך, תגיד רבותה, יש פה עניין כבד משקל. לא עושים אותו בבהילות, לא עושים אותו בחיפזון, לאט לאט, אנחנו לא נעשה בזמן מלחמה את פסק הדין הזה. זה שהם גם צריכים להתבייש, כי יש להם חוט שדרה מספגטי, הם היו צריכים למנוע את פסק הדין הזה, בגלל הסיטואציה, ולגבי מה שזה... לא להגיש את פסק הדין. כן, בדיוק, מאוד קל, מאוד פשוט ומאוד סביר. אני יכול לשמוע לי, לא, לפני שישכחו. מילה אחרונה, מילה אחרונה. הוא דיבר על הלוחמים ועל הספירה ועל הזה. אוקיי, יש ויכוח האם צריך לספור מי מגיע מאיפה זה. אני מכיר מקום אחד בישראל שלא סופרים בו אף אחד מהלוחמים שנלחם, וזה בבית המשפט העליון. כן, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, ינון, אמרת, זה לא סוף העולם, ואתה יודע, הרי אחרי שעבר החוק של ביטול עילת הסבירות, מה אמרו במחנה שהתנגד לרפורמה? בסוף אמרו, חבר'ה, נו, די, זה שטויות. השופטים ימצאו דרך, יש להם מיליון עילות אחרות שהן יכולות לעקוב. ולמה הפסיקה הזאת היא כל כך משמעותית? היא כל כך דרמטית, היא כל כך... הפיכה, בגלל מה שאתה אומר, שזה לא סוף העולם. עקרונית... לא, כי זה הפיך. לא, אבל... זה הפיך. לצורך העניין, אם הקואליציה... אם הקואליציה מחוקקת את החוק הזה, אין להם עכשיו רוב בבית המשפט. תבין מה אני אומר, אבל. בג"ץ יכל לבוא ולהגיד, כאילו, בוא נעשה באמת כזה, בוא נעשה, יכולים לפסול חוקים על מה שאנחנו רוצים, יש לנו מיליון עילות, אנחנו יכולים אפילו לתת להם את הדבר הזה, או אפילו לדחות את הפרסום, בוא נעשה, והם יהיו מרוצים, והם יחשב, והם ויריב לוין ימנה שופטים עוד מעט וכאלה. לא, זה לא היה סוף העולם, זה לא היה משהו חשוב, ובכל זאת בג"ץ החליט בזמן מלחמה לשפוך על חצי מהעם את הדבר הזה. זה מה שמדהים. אם זה היה סוף העולם, אם זה היה, נניח, סתם אני אומר לך, למשל, הוועדה לבחירת שופטים בשליטת הממשלה. אז אני אומר, אוקיי, יש פה איזה אירוע ממש דרמטי. זה היה אירוע כל כך לא דרמטי לתת עליו פסיקה כזו דרמטית, שזה מה שאומרים. לא יקרה לנו בכלל תגובות. אבל זה באמת לא סוף העולם, אגב. לא צריך להוריד את הראש, לא צריך להתייאש, זה עניין רגעי, טקטי. נכון. יש דברים הרבה יותר... זה מה שאני אומר. הפסיקה הזאת... 30-40 שנה אנחנו פותרים את זה שוב. האמת שהפסיקה הזאת היא מוץ ברוח, לעומת הדברים שעומדים. אבל היא תקדם, היא רק מוכיחה כמה הלילה מחזקת את ערוץ 14, אתה מבין? זה לא הדמוקרטיה, זה הדמוגרפיה. אנחנו דמוגרפית מנצחים.
לכן לאט לאט תשתמש בסבלנות. יש כל מיני שולחנות שאתה לא מנצח בהם דמוגרפית, ינון. חכה. חלקם בבית המשפט העליון, חלקם במטכ"ל. אני יכול להביא לך עוד כמה. גם בית המשפט העליון משתנה. כמעט מגיעה הגאולה. גבירותיי ורבותיי, אחרי הפרסומים...